נשים רבות הסובלות מבעיות עור לא יכולות להשתמש במוצרי האיפור הקונבנציונליים, ובדיוק עבורן פותחו מוצרי האיפור המינרליים העשויים מחומרים טבעיים בלבד. שלום למיכל יובין המאפרת. שלום. מה זה בכלל אומר מוצרי איפור מינרליים? נכון, זה מין איזה שם כזה כן. שרץ עכשיו ואף אחד ככה לא יודע מה זה אומר. אז מדובר באמת על איפור טבעי, איפור שהוא... טבעי זה אומר מחומרים טבעיים, לא שהוא נראה טבעי. הוא גם נראה טבעי. זאת אומרת, הוא נראה יותר טבעי? הוא נראה יותר טבעי מאיפור רגיל. שהסיבה של זה בגלל שזה איפור שטחון מאוד מאוד דק מהאדמה. זה פשוט מחצב מהאדמה שטחון דק ויושב מאוד יפה על האור, מאוד טבעי על האור. כן, הבאתי ככה דוגמאות. זה יכול להגיע באמת בצורה כזאת של אבקת דחוסה, וזה יכול להגיע בצורה כזאת של פשוט בתפזורת. מאוד נעים למגע. השימוש יש לזה פיגמנטים מאוד מאוד חזקים. זה ממש נראה... השימוש במינרלים האלה מהאדמה, זה לא אופייני רק לחברה אחת, יש כמה חברות שמשתמשות בזה, נכון? לשמחתי כן. אני במשך שנים מאפרת ואני חיפשתי ככה מצורך אמיתי שלי, בגלל שכל הכיוון הולך באמת להיות טבעי, משהו שיהיה טבעי, והיום באמת רוב החברות האיפור הרציניות הכניסו את העניין הזה. אז ככה, זה מתאים בעצם לכולן. בגלל שזה מאוד מאוד טבעי, זה יכול להיות מאוד טוב לאור שהוא רגיש, לאור עם נטייה לאקנה, זה לא מעודד את זה. זה יכול להיות טוב לנשים בהיריון. זאת אומרת, זה טוב לכולם, אבל לנשים שיש להם בעיות עור זה בונוס רציני. והכי חשוב להגיד שזה טוב לנשים שלא שמות מקאפ בכלל. ויש הרבה נשים שנרתעות ממקאפ, וזה נראה עם כבד ו... מה שאני החזקתי זה לא מקאפ, זה לא מקאפ, זה פודרה. אוקיי, אבל יש גם מקאפ מאותם מינרלים. אז לגבי מוצרים יש מקאפ ויש סומק ויש צלליות, ויש באמת המון אפשרויות, כדאי לקנות את המוצרים האלה בחברות מוכרות, חברות רציניות, חברות עם שם. אפשר לבדוק לפני כן באינטרנט. והיתרונות של זה על פני מוצרי איפור רגילים, זה שזה חומר שפחות גורם לגירוי בעור מצד אחד, ונראה יותר טבעי מצד שני? קודם כל כן, אני חושבת שהיתרון הכי גדול של זה שזה עמיד, ועוד יותר מזה שזה עמיד. יותר מאיפור רגיל? כן, את צריכה פשוט מעט מאוד חומר, את שמה על הפנים, וזהו. אוקיי. עד שאת לא מורידה, זה לא יורד. וזה שבעצם זה מאוד ורסטילי. זאת אומרת, יש אפשרות לעשות עם מוצר אחד המון דברים. נגיד גם צללית, גם סומק. בדיוק ככה. אם אני בוחרת לשים את זה, זה יכול להיות שימר, אם אני יכולה להניח את זה פה ולתת איזושהי הברקה. וזה יכול להיות סומק וצללית, ואם אני ארבב את זה עם גלוס, אז אני גם יכולה לשים את זה על השפתיים. ויש לי את הכל במוצר אחד, וזה נורא נוח וזה נורא חסכוני. איזה עוד מוצרים יש פה? אני רואה שיש את אותו חומר שהוא יכול להיות גם... אז בגלל שזה יכול להיות גם וגם, אז בעצם יש לי פה הכל, יש לי פה סומק ושימר וברונזר, כי ברונזר זה כל דבר שהוא חום, ואלה צלליות. צלליות, זה מה שמרחת על היד. נכון, שזה יכול להיות גם אייליינר. שזה עושה מראה מעושן לעין, מאוד יפה. נכון, או כמו שאני מאופרת באייליינר דק, שזה יכול להיות פשוט לטבול מברשת, דקה, נניח כזאת זוויתית, ולטבול במים ופשוט לעשות את הפס. תגידי שאני הולכת לקנות מוצרי איפור, איך אני יכולה לדעת אם הם מינרלים? זה כתוב איפשהו? יש איזה סימן אז קודם כל, על המוצרים האלה זה כתוב, אני לא יכולה להגיד איזה חברה, אבל... לא, בלי להגיד חברה, אבל כתוב על זה? בלי להגיד חברה, אז קודם כל זה כתוב. כן, נכון, כתוב על זה. וגם אם לא כתוב, אם את קונה בחברת איפור שהיא מקצועית והיא רצינית, אין שום סיבה שיעבדו עליך או שתקני משהו שהוא לא טוב, לכן חשוב לקנות לא בשוק איפור, אלא באמת בחנות שהיא... כן, חנות מוסמכת, עם חברה מוכרת. בדיוק, שיודעת מה... ולראות, כי כתוב על זה. נכון. תמיד אפשר לשאול את המוכרת שהיא בדרך כלל גם מאפרת. נכון, ורצוי להיכנס לחנויות שזה באמת מאפרות ולא רק מוכרות, ויש כאלה. תודה רבה לך. בכיף, תודה.